שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגדולים אתכם, שוב יגמי, יגאל סמטוי והמלך. והיום אנחנו עוד עם עוד מוצר ביצה מגניבה לפתיחה. אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית לחברת דיאמה צעצועים על כך ששלחו לנו את הרובו של חברת רובו אלייב. זה נקרא דיינו פוסיל פיינד, כדי שנוכל לספור אותו עבורכם. אז פוסיל זה מאובן, דיינו זה דינוזאור, אז למצוא מאובן של דינוזאור. אני לא יודע אם נשתמש בזה או שזה בשביל היופי, אנחנו נגיע לזה, אבל בכל מקרה זה נורא מגניב, זה מגיע בביצה כזאת שכאילו צריך לשבור, אוקיי? ואנחנו אמורים לקבל חיה בפנים, אוקיי? בפנים יש לנו מאובן של דינוזאור, אחד סליים, אחד ספוג, אחד מאובן, אחד טול, איזשהו כלי, וכמובן חוברת הוראות. גם פה יש לנו פתיחה מהירה, אני חייב להגיד שזה מה זה חזק היום, הנושא הזה של הפתיחות המעניינות, וזה באמת כיף. אוקיי, אנחנו עושים את זה מול המצלמה, אז אנחנו עושים את זה בקצב, ואני יודע שנגיד אם אני יכול לעשות את זה יותר זמן, אוקיי, אז היינו נעונים עוד יותר, אז לדעתי זה בכלל, כאילו רעיון ממש מגניב. אתה לא פותח ונגמר ויש לך צעצוע, אתה צריך לעבוד בשבילו, אתה צריך לעשות משהו, יש לך הפתעה בפנים, זה נורא נורא מגניב. אוקיי, אנחנו מתקדמים, כמעט בסוף. החוויה זה פתיחה... אני רוצה חפי לפתוח את זה. לא, אני רוצה, אבל להתפתח מכל השקית. כמעט שם. זה חרובות, אבל... אוקיי. נראה לי קצת רוצה. לא חייבים, אבל אני רוצה להוציא את זה בצורה כזאת. אתה רק נוציא את זה. כן, כן, אני משאר. אני רוצה לראות הכל לפי ההוראות, לא סתם. אוקיי, מוכנים, פותחים ואופ. יפה. אוו, גם פה יש נוסקיות. אני כותבת שיר. זה מזכיר טיפונת את הנושא של שהיה לנו באיכולים לזה. בסמאשרים, נכון? כן. וואה, הכלי הזה ממש נותן אפשר להוציא אותו. כן, זה בשביל הפוסל. אוקיי. יפה, בית המשפט! אוקיי, בפנים יש לו פה חוברת, שאומרת לנו, אוקיי, יש הוראות איך מרכיבים את הדינוזאור. אוקיי, אז קודם כל יש את המאובן הזה. אוקיי, נקרא סלע מאובן, וצריך להרביץ עם הכלי הזה בשביל לחלץ את החלק שיש בפנים. אוקיי, בנוסף יש לנו פה סליים וספוג. אוקיי, אם זה ספוג של הכדורים, אני רוצה להתחיל מהמאובן. אוקיי, אנחנו הבאנו קופסה, אוקיי, כדי לעשות פחות לכלוך לשולחן. רגע אחד, בואו איזה כלי אתה בוחר? אני עם זה. אני, שאלה טובה. אוקיי, בואו אני אראה לכם איך כל הרעיון הזה עובד. פורק. אוקיי, בדיוק, זה מזכיר לי קצת סודה החול הזה, אני לא יודע להגיד את זה. צריך להגיד את זה כמו חול גיר כזה, אני לא יודע. לא, מלך לחדיים. הוא קצת, כן. כן, אבל זה בסדר. ככה עובדים מאובנים, רגע, בואו נראה. והרעיון הוא שאנחנו צריכים עם הכלי הזה לאט לאט לשבור בצורה כזאת. אוקיי, תמשיך בזווית הזאת, הנה כבר אפשר לראות משהו. אוקיי, עד שאנחנו נחלץ את החלקים שאנחנו צריכים להוציא. וואו, יש פה איזה יד, זה בשקית, גאוני. יפי. אתם שמה את זה בתוך שקית שזה נורא חכם. אוקיי, בואו טיפה נעשה זווית. איך הם יודעים יראו? You can do it, you can do it, איתי. אתה רוצה לראות חולק סמש? נראה לך. אוי לא. חולק סמש. או, הצלחת? לא. אין על הלק. לא הלק. אוקיי. אז הראש של הדינוזאור, ואיזה חכם זה? שזה בתוך שקית, חברים. עכשיו זה לא מלוכלך. אפשר להוציא את זה, ויש לנו ראש כזה של דינוזאור שנוכל להרכיב על השאר החלקים שלו שיש לנו. הנה, וזה גם יכולת תנועה. שימו לב, הפה נפתח. איזה מגניב. אם אתה איזה רובוטי. יכול להיות. זה הסיבה שלה בשקית. What say you? נגיע לזה. אולי גם שם זה בשקית. תכף נראה. אוקיי, נתחיל מהסליים, אוקיי. דיינו סליים. לא, זה שני. זה מגניב, יש גם כאילו עסקית בפנים, מלכתחילה שומרת על סליים. סליים, כמו שאנחנו מכירים, כמו הירוק והשחור שראינו. בוא נראה את זה לפה. רק כתום, בוא, סבק. יאללה, בוא
אני אתן לזה לצאת. נעזור לך טיפה? נעזור לו טיפה מבפנים. בוא. אוקיי, הנה. מוצאנו את הכל, ו... זה יותר דביק מהקודם. אוקיי, זה אותו רעיון, אותו סליים, כן, בוא נצא מפה את ה... את החלקים. לי יש פה רגל, ולך יש... רגל, יש פה עוד ידיים. עוד ידיים אני... לדעתי. לא. אנחנו נשטוף את זה. נשטוף את זה. לפני שנשים את זה. אוקיי, בואו רק נוציא את הידיים. רגע, תן לי את הדרך. טיפה לשפר את זה. אז תעשה את זה לכולם. אולי אני אצטרך לשפר את זה. יש פה עוד משהו, יש פה זנב. צחקת כמו פיטר. יש פה זנב גם. רק שתדע. יש פה זנב? יפ. והנה. ובואו נוציא את הזנב. הוא הזנב תקוע בפנים חזק. תתקור את זה. הנה, אבל הוא יצא בקלות. אני טיפה לנקות את זה. אוקיי, זה החלקים האלה, והנה הסליים שלנו. עכשיו צריך טיפה לעבוד להוריד אותם ממני. אז יש לנו פה סליים כתום מגניב, ודבר אחרון, יש לנו איזה ספוג, פתח, ופה אנחנו מצפים לפגוש את הגוף של הדינוזאור שלנו. כן, בדיוק, ועכשיו תפתח את החלק הפנימי, שקית ששומר על קריאות. אה, זה חול? זה חול, אוקיי, אז אנחנו רוצים את זה. אבל יש לנו פה. אז בצד הזה, קדימה, בזהירות. הנה הגוף, אני מוציא את הגוף. לא, תוציא את הכל. זה... כן, תוציא את כל הכל. אפשר לה גם לשחק עם זה, זה כל הרעיון. או, וואו, זה לא חול גנטי. זה לא? זה ספוק בסוף? זה חלק, חצי ספוק, חצי חול גנטי. בואו, איך הם יודעים לשלב? כן. אוקיי, זהו. עכשיו יש את החלק הזה, שאת זה אתה יכול לפתוח בזהירות. וזה, אוקיי, זה כמו הכדורים ספוג שהיה לנו לפני זה, רק יותר קטן. כן, אז ו... אז איתי צודק בזה שהוא תיאר את זה שזה חצי חול וחצי ספוג. זה אותו. ממש על הדרך. יכול אותו. אתה תשחק עם זה בינתיים. כן. זה כן, באמת. וזה מגניב שכאילו עושים את הדברים האלה פחות ופחות מלכלכים עם הזמן. אוקיי. בוא נראה איך לעשות הסליים ומלכלכים. למה? הוא כמעט כאילו מורד. הוא כמעט כאילו מה שעושים עלי. אוקיי, אז יש לנו פה את הגוף של הדינוזאור שלנו, ויש פה גם תאורה אני רואה, אז צריך להקיף בעצם את כל החלקים ולראות איך הדבר הזה עובד. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נשטוף את החלקים האלה רגע, טיק טק, ונקיף את הדינוזאור. טוב חברים, כל החלקים פה, ואנחנו מתחילים לבנות. אוקיי, יש לנו פה הוראות לכל ראש. דבר, תביא את הראש, את הראש מרכיבים פה מלמעלה, או איזה קליק יפה. איזה מגניב, רגליים. אוקיי, מה קדמי מאחורי? אלה נראה לי זה די ברור. רגע, זה ה... אבל שאין זה מאחור או מקדימה? תן לי. הקצרים, אוקיי, הגדולים מאחור, הקצרים מקדימה. אוקיי. זה חייב להיות ככה בעצם. אוקיי. אפשר לחבר? זה פשוט. כן, זה פשוט האמת. הנה, אתה רוצה להרכיב, כך. זה ככה. עכשיו זה ככה. נותן את הזנב. כך. עדני. ואני מקווה לא להפעיל שום דבר, הפעלתי. רציתי להשאיר לכם את זה הפתעה. אוקיי, אז הנה הדינוזאור המגניב שלנו. אוקיי, יש לו חלקים זזים, רגליים, אוקיי, קדמיות, אחוריות, כל הדברים האלה אפשר להזיז. יש לנו לסת נפתחת, וזנב מסתובב. והגימיק פה שאם אנחנו בעצם מורידים את הזנב למטה, נתלת אור בעיניים ובפה, וזה עושה סאונד. אוקיי, רובו אלייב חברים. אוקיי, זה ככה, ואנחנו יכולים להעמיד את זה בצורה כזאת, אתם יכולים לראות שהרובוט הזה עומד, והופ, בכל רגע להדליק ולכבות עם את הזנב שלו. נורא נורא חמוד, והקטע שהיינו צריכים להשיג את החלקים בשלושה דרכים, סליים, מין סוג של ספוג קינטי כזה, וכמובן המאובן שהיה צריך לעבוד קשה או לעשות כמו אני עשיתי הוג סמאש. בשביל להוציא משם את הראש של הדינוזאור. בקיצור, הרכבה, פתיחה מעניינת, מגיע ככה הרוס בביצה, אחלה מתנה, בהחלט מומלץ.
על ידינו את הרובו אלייב, את כל הרובוטים המגניבים שלהם, וכמובן גם את הביצת ההפתעה הזאת ניתן לקנות כבר היום בחנויות צעצועים ברחבי הארץ. חברים, אם אהבתם את הסקירה שלנו, כמובן שימו לנו לייק ענק! תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם יגאל מיגאל סמייטויס. איתן מלך. תודה שאתם איתנו. נפגש. בסיכום. הבא. ביי. מה את אומרת? צודק, צודק, נכון?